התחלתי להביא כלים לבניית גיטרות, וזה התרחב לאט לאט לכלים לנגרות, ואחר כך לגילוף בעץ. הבאנו גם כלים לנפחות, ברזל, והיום אנחנו עומדים על מעל 2,000 פריטים בחנות. התחלנו עם חברת לובן, חברה מצוינת לכלי נגרות. התחיל בבית 2 מדפים בשכונת ניות בירושלים, ומהר מאוד הבנתי ש2 מדפים לא יספיקו לי. ואז עברתי למחסן במבשרת, עברנו לגור במבשרת, ושם היה לי מחסן, הייתה לי סדנה, אז התחלתי משם, קצת גדלתי, וזה גם לא הספיק, אז עברנו להר טוב, למחסן שאנחנו נמצאים פה עכשיו, וזה מחסן שמכיל את כל מעל 2,000 פריטים, כמו שאמרתי, ומפה יוצאים כל המשלוחים וכל ההזמנות מגיעות. פה אנחנו רוזים את הכל על השולחן הזה, ובנוסף גם אנחנו פה עושים את הסדנאות שלנו, סדנאות ההשחזה.